אני יעל, תל אביבית, במקור מהרצליה. אימא שלי נולדה בארץ, המשפחה שלה הגיעה לארץ מצ'כיה. אבא שלי פולני שנולד באיטליה, הוא הגיע לארץ בגיל שנה. אני אדריכלית צעירה, סיימתי ללמוד לפני שנה. אני בעברי גם רקדנית, ואני מגיעה ממקום של אומנות, ובעתיד שלי אני מקווה להצליח לשלב את כל הדברים שיושבים לי בפנים, שזה אדריכלות ואומנות וריפוי ופנג שווי ועוד כל מיני דברים, וזה בעתיד הרחוק. המסר שלי לעולם כישראלית הוא פתיחת לבבות וחוסר שיפוטיות, פתיחת ראש לדברים שאני לא מכירה עדיין, יכול להיות שדברים כאלה יכולים לתרום גם לי או לכל אחד אחר שנגלה לפניו דבר חדש. זהו.